היי, מה קורה חברים? היום אנחנו בסרטון של פוקימון, מהדורה מיוחדת מאמריקה. ואנחנו נראה לכם את החבילה של הארנב, סוס. אז מי מוכן? בואו נתחיל. מה הקלף הראשון שיוצא? יוצא לנו פוקדור, גרייט בול. ומה יש לי כאן? את מנהיגת המכון של קרח מגלארד. וזה סנורייל. כמו שאתם יודעים, זה חיזוק אש, נכון? אז עכשיו אנחנו נחפש עוד דברים. הנה חיזוק לחימה, אבל מחוזק, זה לא סתם חיזוק, אוקיי? זה חיזוק חשמל שאבא שלי קנה לי מאמריקה, משהו כזה. אתם יודעים מה זה אמריקה. אז פשוט אני אראה לכם את זה. זה פוקימון מגנים שאני לא יודע את השם שלו. הנה, תראו איזה גדול הוא במצלמה. הגדלתי אותו מהמצלמה, הוא יואו. זה איש שיש לו פוקימונים אגדיים. הנה, אני קצת אקרב. אתם רואים? ראיתם איזה מגניב? ואם אהבתם, אז תראו את הפוקימון מגנים בצורת ירח. ותראו את בידריל. זה בידריל ג'יקס. זה פלומרו פוקימון פיה מקלוס. אז עכשיו אני אראה לכם את אריגון. אריגון, אני לא יודע מאיזה מחוז הוא, אבל הוא פוקימון מאוד חזק מסוג סלע ופלדה. זה טוקספקס, הוא מסוג רעל ומים. די סוגים טובים יחסית. זאת סינדיה, היא בעצם האלופה של מחוז לא יודע, לא זוכר, אוקיי? זה משהו מגניב שאני קיבלתי מחבילת אול שיפרו. אז הנה מגנומטור. בואו נמשיך בסרטון. קרה הצירה של אח שלי איתן, אז תכירו אותו, קוראים לו איתן פרומוביץ'. זה אלקטיבייר. איתן, מאיזה מחוז הוא? אלקטיבייר מסינו? כן, הוא מסינו. זה בדיוק הפוקימון שאני הצרתי, שהוא לא היה, אתם זוכרים? הנה גולדק. והנה מגנמייט, אתם זוכרים אותו? אני מראה אותו עוד פעם, כדי שתזכרו אותו. אולי זה לא מגנמייט, אבל זה הצורה המפותחת שלו. מגנטון אולי? מגנמייט הוא... לא משנה. טלון פלייד, ממחוז קלוס. ואלקטיבייר מסינו, אני מראה אותו עוד פעם, כי אין לי סיבה לא להראות אותו. עכשיו בואו נשלוף. יצא לנו חיזוק פלדה. חיזוק פלדה זה אחד הדברים שמחזקים את הפוקימוני הפלדה הכי חזקים. אוקיי, אז עכשיו אנחנו... יש פה קלפים מזויפים. עכשיו תראו קלפים מזויפים. אותם אני אראה לכם? נראה לכם את הקלפים. לא, אתם אבל אני אראה. לא, אני... אין לך אתה. אתה תגיד שזה אתה. זה איתן, אתם רואים? הוא